שבת שלום, בוגרי הישיבה, ידידיה. שבת שעברה לנו פה שבת בוגרים, שבת מחזור. היה מאוד מרגש, עושה חשק לשוב ולהתראות אתכם מעת לעת. יש געגועים. השבוע היינו פורום של רבנים במפגש עם אישי ציבור, בשיח על בוגרי הישיבות. נפגשנו עם רוני אלשיך, מפכ"ל המשטרה, עם מנכ"ל משרד ראש הממשלה, אנשים מהציבור שלנו. אני רוצה תכף להתייחס למפגש בכמה מילים. נתחיל דרך הפרשה. פרשת בלעם, איש המגיה, המחשף, הקוסם, בלעם, בא לקלל את עם ישראל, ונמצא מברך, וכתוב שהקדוש ברוך הוא הפך לך את הקללה לברכה. לכל ה-happy end והכל בא למקום שלו. אבל בסוף הפרשה אנחנו קוראים על חטא בעל פעור, על זנות בנות מואב, ובהמשך התורה כותבת, הן הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם בן בעור. זאת אומרת שהחטא הזה היה בעצת בלעם, הוא היה בעצם הסוכן של בעל פעור. ופה אנחנו צריכים קצת להבין את הפער הזה. בוא נאמר שהחטא בעל פעור זה הפער, העבודה זרה של הפער בין רצוי למצוי, או שבלעם ידע את העבודה הזאת של הפער. כתוב עשר שטן מלפנינו ומאחרינו. את השטן מאחרינו כולם מכירים. זה שתמיד מושך אותנו למטה, ובזנב מושך אותנו לחומר וכל. ולפעמים כשהוא לא מצליח, הוא מפעיל את השטן מלפנינו. סוג של בלעם, הנביא אומות העולם, שמברך את עם ישראל, מרים אותו למעלה, פותח אותו קצת ל... אבל הדבר הזה יוצא פעם, שכבר אדם מבורך, או אדם בסגולה שלו, לפעמים, כשפתאום הוא נכנס לתוך המסגרות, ורוצה, פה פתאום המסגרות נהיות קטנות, ואדם פתאום מרשה לעצמו באיזשהו דרך, פה השטן מאחרינו גם כן נכנס לפעולה. פעם אחת זה צניעות, בנות מואב, ופעם אחר כך זה הופר גם לאידיאליזם מסוים, והצמדו לבעל פעור. זה, גם אנחנו נמצא את זה השבוע, אנחנו קוראים על חודש תמוז, יצאנו בתמוז, שבירת המסגרות, דברים שקרו לאבותינו ביצאנו בתמוז, שבירת הלוחות, שבירת החומות, פריצת החומות, בוטל התמיד, מסגרת הזמן, כל המסגרות, מסגרת הזמן, התמידות, והחומות, מה שמבטאות, והלוחות, נפרצו, שבירת הכלים קוראים לזה בפנימיות. גם חודש תמוז זה מתאים, פעמים שיש איזה חום כזה גדול, ופתאום החום הגדול דווקא עושה איזה שבירת כלים כזה. פעם זה כעס, פעם זה התשה מסוג כזה או אחר. ופה, מהמקום הזה גם בא התיקון. מהמקום הזה של האורות הגדולים, איך בכל זאת מצליחים לבנות את המסגרות, ולהגדיל את המסגרות מתוך כך. וזה מחבר אותי שוב פעם למפגש שהיה לנו. בהתחלה פגשנו את המפכ"ל רוני, שאדם שווה לב, והיה מדהים הפגישה איתו. הוא הזמין אותנו בעצם להכיר את המשטרה בפנים, ולהבין למה ביטחון הפנים היום כך חשוב, ולקרוא לפני הציונות הדתית, להסתער, הוא דיבר על המשטרה, אבל תפקידי ליבה במשטרה, אנחנו לקחנו את זה בכלל למגזר הציבורי, ועבודת מטה, במקום שקבלים הכרעות, וזה הצד אחד של הקריאה להשתתף יותר עמוק בתוך המתרחש בתחום החברתי-כלכלי, בתחום דת ומדינה, מה שמתרחש, פעם הסתערנו רק על הצבא, ובעבודה עוסקים בהייטק או דברים שעפים מקצועות חופשיים וכו'. אחר כך פגשנו את הרב עזריאל שדיבר, סיפר לנו מקרוב מה קורה באקדמיה, דברים. ולקראת סוף היום פגשנו את מנכ"ל משרד ראש הממשלה, ששם קיבלנו את הכאפה קצת מהמקום השני, שאמר, אני יושב עם אנשים בכל הצמתים, רואה אנשים בפרקליטות, רואה אנשים בוגרי ההסדר, בוגרי ה... ואם אנחנו חשבנו והיינו סבורים שאנשים שכבר בוגרי ישיבות מגיעים לתפקידי מפתח וכולי והם שליחים ומייצגים, כשמגיעים הם לא רק שמיישרים כאן במערכת, לא רוצים לראות בעצמם שליחים, אלא אפילו פחות מזה הרבה פעמים. והם מייצגים דווקא איזו נאמנות ולא עושים את השליחות שאולי את המחויבות. כל אחד ממה משנהג בביתו זה אנחנו לא יודעים, אבל המסגרות הלאומיות לא בהכרח תמיד מתקדמות, הקבעי אותה אדם למד. אנחנו גם חושבים על העניין, זה נקודה למחשבה, רוצים לשמוע עוד חוות דעת, אולי לשמוע ממכם איך כל אחד נמצא במקומו הוא, אבל עדיין יש לנו מקום לחשוב על איך דווקא כשאנשים
מתוך הישיבה, מקבלים עוד אורות, מתבגרים, חושבים על ברכה, יש ברכה הרבה פעמים בהשכלה וביציאה לעולם הגדול והפתוח, איך זה לא גורם לבעל פאור לשבירת הכלים, למחויבות, לערכים שאנחנו גדלים אליהם, על הציוויון שאנחנו רוצים להעתיר את המדינה, וזה ודאי רוצים לקיים בנו, להפוך את הדבר הזה לברכה, להפוך את המסגרות לברכות, להפוך את המדינה, את רשות הרבים, את כל האידיאלים הגדולים שדיברנו עליהם, עם האורות הגדולים שבסופו של דבר ייבנו פה הכלים והמסגרות בבחינת מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. שתהיה לכולנו שבת שלום ושבת ואורות של שלושת השבועות שיבנו לנו את הבית, את הבית הלאומי שלנו, בסופו של דבר גם את הבית הגדול, מרום מראשון, מקום מקדשנו, בית המקדש שבנה במהרה בימינו.